שלום, אני ונו, מעמותת יוגה של אהבה. צמחונות היא חלק בלתי נפרד מתרבות היוגה. נלמד לבשל כאן אוכל צמחוני, טעים, בריא ומספק. היום אנחנו מבשלים מרק עגבניות. מרק עגבניות הודי. אנחנו בכל העולם מכינים מרק עגבניות, כל אזור, כל מקום יש לו את האפיון שלו. אנחנו נבשל את המרק עגבניות שלנו בגוון הודי. המצרכים שלנו להיום, 2 קילו עגבניות מקולפות, חתוכות לחתיכות די גדולות. אנחנו נעביר אותם בבלנדר, אז זה לא ממש משנה איזה גודל נחתוך אותם. לקילוף העגבנייה אנחנו מרתיחים מים ו... החורצים על העגבנייה X חתך דק. כשהמים רותחים אנחנו מכבים את האש ושמים את העגבנייה בתוך המים למשך דקה, שתיים או לכמה זמן שתרצו, עד שאנחנו רואים שהקליפה נפרדת מהעגבנייה. אנחנו מוצאים את העגבנייה ומקלפים. הקליפה תתקלף מאוד מאוד בקלות. אם יש לנו כמות גדולה של העגבניות, נרתיח בסיר גדול מים ואפשר לשים את כל העגבניות. חופן, כוסברה, 3 כפות סוכר חום, 1/4 כפית פלפל שחור, 20 תרמילי הל פתוחים. אנחנו פותחים את תרמילי האל על ידי כך שאנחנו שמים תרמיל האל על משטח העבודה ולוחצים עם הבוהן. 30 גרם חמאה, 1 כפית מלח, 2 כוסות חלב 400 מיליליטר ו2 כוסות 400 מיליליטר של מים. אנחנו מתחילים. הדבר ראשון, אנחנו מרסקים את העגבניות בבלנדר. דרך מסננת כדי לסנן את הגרעינים של העגבניות. נעמיד עכשיו את הסיר עם העגבניות המורסקות על להבה בינונית גבוהה, נוסיף את המים, כשכל זה יגיע לרתיחה, נוסיף את החמאה, הפלפל שחור וההל, ונבשל את המרק במשך 45 דקות, כעבור 45 דקות נוסיף את שאר החומרים ונמשיך. לשלב הבא, עברו 45 דקות, 50 דקות. מי שאוהב את המרק יותר סמיך, אפשר גם לבשל אותו קצת יותר, 15-20 דקות יותר, ואז להוסיף את שאר המצרכים. אנחנו נוסיף עכשיו את המלח, הסוכר, החלב ו2/3 מהכוסברה, ונמשיך לבשל את
את המרק עוד כ-20 דקות, 25 דקות. זהו, המרק מוכן. רק דבר אחד רציתי לומר, חשוב לשים לב לא להוסיף את החלב אל העגבניות לפני שעברו 45 דקות מבישולן, מבישול העגבניות. העגבניות הן חמוצות, אחרי 45 דקות של בישול ברתיחה, רוב החמיצות יורדת ואז אפשר להוסיף את החלב. אם נוסיף אותו לפני הזמן, אז הוא יתפרק ויהפוך לגושים קטנים של גבינה חסרת טעם שלא יתאימו למרקם של המרק. עוד מעט נראה לכם את המרק היפה והטעים הזה. בינתיים, תודה רבה לכם שהייתם איתנו בעוד תוכנית של מבשלים עם בנו. מוזמנים לבקר באתר שלנו www.yogaoflav.com